בעזרה השם יזבורם, זה נמם שיחסים אין תוף קוף למדלת מרלטן סעיף ג' זוג דמר חבו מבין מבייס האומן כלים שהם לצורך המויד תרוגן צום אומן, תרומן זיכה נשכון המויד אפילו בסדר לצורך המויד או בברנגן פונדם אומן הזך בסורת שאין סוגיין דיקט או תסוגיין דיקטימית נכון למויד בו יפמה מותר או דו, תסוגיין דיקטפר נכון למויד איזדן שמאל היסטומס היא כלים עושה לצורך המויד, קישינס, קסטויס, אצלו יחיו יש מגמן. אבל כלים שאינם לצורך המויד, כגוין מחרישו, או יצמר מבייס הצבו, אין מבין. פבוס בין המשתברות צווי טיימים. אין טעם על סטירכה. נוח הטעם, אז מנשן זן אז אטרוק תוסופ, ומבייס האומן, את ממיינן, אז אותם מסגיגם צופרכתם במויד, ומתזוג הדורום את הסטרק יגמר במויד. לא ידם, זה אפיל לפוני שטוב צום צווית נזל מחוץ אבו סטיר חי נשתו. הזדוע הפרובלם, על זה מרי סיין, זה בזך פונאו מנוחרי תור מנישט, והמת זוגן, עד הבלבוס, אתם גייס, אז מחם חול המועד, מתור נשבית נהגו יחת נשת. או בלדבר מצווה ברינג דפרימי גודים, אפיל אס נשתו כנצריך המועד אינדם, כמן נמן פונאו מן הגוי האם נמן. זוג דם אחר בוויתו, ואם אין לאו מן מה יויכל? הוא נביא למצול חול המועד כדי צורם פנצו אסן. נויסן לו יסחורוי ומעניחון אצלוי. הלוסטס בהם. ואם אינו מאמינוי, הרות מירי, אז דובר, עצקו משפט הנוח חול המועד אובטן, תרמזוג מסמנוח נשגיצולט. מעניחון בבייס הסומוך לוי. אבל נשתהם נמן. ואם חוי ששמו יגונבו, מפנון לחוצר החרס. אבל לא יביאים לבייסוי אלו בצינם. אז המשתבור הבאים פומוגן אברום. סידפני ז'יין, אז אין לו מה יויכל כדי צוים צול. ממק צול פה אומן, אז איך טרף האומן, סד גרבל במרוויל עם צול נכון המויד, שתוקין שום איסרין דם אפילה רוטגלט. נו, דמחה בוטר גיבול זוגן, אז אפילה מודיקנט מיינן, אז ברגע אין לו מה יויכל, מגיחם צול, און אופנם בהם, אבל אין לו מה יויכל. קום דמחה בזוגן, צולם, און לוז בהם, תורס שתהנה מעזב, אז נשא צריך המויד. אין המאמינוי, מניחו, הבייס הסומוך לוי. או בנישט בפשט איז, אז תומר, יש למה יויכל תומן המשול. לא תומר יש למה יויכל. איז צולם נישט, עוד הצולם, ונפלו זה חופם. או בביס מפנזה לבייס הסומוך תורסטה נישט, לא תומר, אין למה יויכל. הוא נכפלו זה נשתופם. מגיחם צולם, אבל אין למה יויכל, ונרויסטם ונסלג בבייס הסומוך. או ברנשטוב תומן נישט, אלו בצינה. למשתבור השתלצח, פבוס נישט. לכאור עזר הוא מבסעין למה יויכל, מקדוח ארבט נחולה מויד עלי נכת. אז אם יש מבואר עם סימן טוב קוף מן בייז. אם הוא עושה את הפרובלם, מנשן זוג עוד גר ארבט חולה מויד, עמג ארבט נחולה מויד. נתר את סיז מדעב זוגן, נשתה לבייסן, אז אין למה יויכל. קומתו הסתקע וסישתית עם סימן טוב קוף מן בייז, אני מג גב מפאומן צפרך נזח ומסעין למה יויכל. מתור מס משפיר מפרסי, ונשתה לבייסן, אז אין למה יויכל. הוא אומר גן הריברץ וסימן תופקוף למדהי שלו אלפנו ישמחוצה לחוצה בכל המויד ובוי ג' סעיפים. זוג דמר חבו. צולב דריסר תירכה איזאין מפנין מחוצה לחוצר אפילו מכיעורו לנו אביל הריבר גן השנרה ודרבו ויזה גרייז סימן צונג אין מפנין פנה חוצה צה חוצה אפילו מכיעורו לנו לא אלפנו איסדירוסוי, אז רגע את הריבה דורטן ויינן, ולא אלפנו איסקיילוב, שאינום לצוירך המויד. משמע, התומס איקיילים עושה לצוירך המויד, מגמן אפילו בפרסיה, איפתא כסיניקר עושה לצוירך המויד. או בדריסה איתה כמחוצה לחוצה, עושה דרך איזשהו סורבים, עושה מפורסם. איז לא ידם, איז תומר סידו, עתיר צווישן בי דה חצירויס, מגמר בפרפוני חוצה צמצוויתן, ונפילה הפור חצירס הזה. זוג דרמו אגו, וכל שכן שעושו להסיע מומוינוי מעיר לעיר. אבל זוג דמחר במפנאו מבייס לבייס באויסוי חוצה. ולנדה מנשתו אז אגרויס התירכה, ונסייכת בצינה, ונפילה סשטופ פוזנחבר, מגר הריבה פרנצויהם. אובה וימיין הבת עם פסוכים לחוצר, אלו סייפן צחצום גאס למובוי. יש שאומרים שמבייס לבייס הסומוך לא ידר אושטו שטוב לבנדם מוטו. אובה דוס אלס יש שאומרים, באמס אנדר הדינג הזך, אז דוס איס נשכין צינה. אנדר אלט נדר אושטו שטוב איס נור בצינה, מלווי דר אושטו שטוב איש אין פרסי. אובה דבח אם הצדד, הדבייס הסומוך לא יזכת אין לפנויס,
Da groi sich mit Zadda der Seiden, sa mowe schene mefulesch, genisch dort ein Kisach Menschen, kemme jo meikl sein, le Bayis asomuchli. A gozog der Rabo, wie mis jahre mach mas gneve bechotzer schedorscho, mutter afile mechotzer lechotzer amishtamir, afilu meir leir, bedover rove itchore, dover rove di mutter, megmel lechatchil haribafirn, tomazdach שש gneve. זוג דם אחר בסעיף בייז, יש מתירים לפנויס מחוצר של אחר לחוצר של לוי ואפילו מינו אלה כאורו. פרדק הסעיף מגרעת, הבי די זיינה, עוד הבי די ני זיינה, או בתום הביזיץ תאובוין תביינם. וניצטר אותר ההזדם נסערי בגיין צעצוויית עבודוס איזה איגנה. שמחה להודום שיהיה דור בשלוי, ותקדף כערי בפון זיין דירה, ניש מפן הזיין סתם קיילים. ותקדף כנזה אויפה. Aber andere Anoes nicht gewohnen bei sich, le Moschel. Er hat gewohnt bei seinem Haver in ein Zimmer. Jetzt der Dinkta, a Dire, a Protische Dire, nicht da wohnen bei ein Zimmer bei seinem Haver. A viele sind Geschmacker, bis jetzt er wohnt in a Dire von seinem Haver in ein Zimmer, jetzt hat er auch mal eigene. Aber mit bald, sie nicht, mich der Haver oder Schelloi, sie weiter in der Gedungene, also le Fanois. Was sie nicht ärger von Keur oder No, was echt der Geschmack gesagt, am Ende der alte direkt darüber eine andere Tome nicht. Ist so ein Ding, von der Gedungene zu Gedungene, viele das ist Brotischer Tome nicht. Zeiten Tage hat sie immer gerät, nur Tome geht darüber von der Gedungene zu der Egene, nur bei der Simche beim Mater gewinnen. Mio legt zu dem ist der Bruro. Eber wohnt bei Gedungene dire zwischen Goyim oder Anasort Sach, und er geht darüber zu der zweite Gedungene dire zwischen Iden, ist bei dem jesch leater lefir aus einei amoire. Sogt der Mechaber Seif Gimel, a Zewel shebechotzer osu loitzi in Dreusen chol amoyed ele salkenu latzdodim, aber wie ihm nisrabat shenase chotzer kerefes, moitzi noisoilo ashpo, bis do ist der Reintik Oshon.